יושב בסתר עליון, בצל שדי רונם, אומר לאדוני מחסי ומסודרי, אלוהי אבטח בו, כי הוא יצילך מפח יכוש, מדבר אבות, ועברתו יעשך לך, בתחת כנפיו תכסי, צינה וסוחרה עמיתו. לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יחלוך, מכתב ישות זורעים, יפול מציך 1000 ורבבה מימינך, אליך לא ייחש, רק בעיניך תביט, ושילומת רשעים תראה. כי אתך, אדוני מקסי, עליון שמת מעונך, לא תיונך אליך רע, בניך לא יקרב בעולך, כי מלאכיו יצווה לך, לשמורך בכל דרכיך, על כפיים ישאונך, פן תגוף באבן רגליך, על שחל בפתן תדרוך, תרמוס כפיר בתנים, כי בי חשך ואפלתך, עסק ואו כי ידך שמי, יקראני בעיניו, עמו אנוכי בצרה, אכלצהו בכבדהו, אורך ימים אשביעהו, והרהו בישועתי.